שלום, אנחנו קוראים בספר כתבי בעל הסולם, עמוד 559, מאמרי שמעתי, מאמר מם, אמונת רבו, מהו השיעור. שוב, כתבי בעל הסולם, עמוד 559, מאמרי שמעתי, מאמר מם, אמונת רבו, מהו השיעור. ניתן לשאול שאלות באתר קבלה לעם, kabsi.il, שאלות נבחרות, תישאלנה כאן במהלך השיעור. מאמר מם, אמונת רבו, מהו השיעור. ידוע שיש דרך ימין, ודרך שמאל. ימין נקרא מלשון הימין, שעל הפסוק והאמין בהשם אומר התרגום והאמין. בזמן שהרב אומר לתלמיד ללכת בדרך ימין, שבדרך כלל נקרא ימין שלמות, ושמאל בלתי שלם. אלא שחסר שם תיקונים. אז התלמיד צריך להאמין לדברי רבו. מה שהוא אומר לו ללכת בדרך ימין, שנקרא שלמות. שלמות נקרא שאין עוד מלבדו, והוא טוב ומטיף, ורק כוח הזה פועל בעולם, ובכל העולם שרויה השליטת הבורא, היחיד והטוב, ומה שנראה לנו, שהעולם לא נמצא במצב כזה, זה דווקא כוח השמאל שמסתיר מאיתנו את ההשגחה, השגחת הטוב ומטיף, השלימה, כדי להראות לנו עד כמה שאנחנו עוד רחוקים מלהיות דבוקים בבורא. אז כל העבודה שלנו היא להביא למצב שכל הקו שמאל בכל רגע ורגע ישמש להידבק לנו לקו הימין, וזה שהנטייה שלנו להיות בהשגחה אמיתית יחידה ואין עוד מלבודה. היא תשרה בנו, תמלא אותנו תמיד. לזה המורה מלמד את התלמיד, נגיד בעל הסולם מלמד אותנו כאן רבש, אנחנו צריכים זה ללמוד מהם, ולהבין שכל ההפרעות, כל ה indication, איך נגיד? סימנים. כל הסימנים שאנחנו לא נמצאים בעולם שכולו טוב, בהשגחה עליונה של יחיד, כוח האחד, זה סך הכל כדי לתת לנו, קו שמאל זה נקרא, כדי לתת לנו אפשרות ממש להידבק לימין בכל רגע ורגע, במחשבה ודיבור ומעשה, שאדם חייב בכל רגע כך לראות את עצמו. ואין לו בעיה להחזיק את עצמו בזה ולא לשכוח, אם כל החברה גם כן מבינה שחוץ מזה אין לנו מה לעשות. רק לגלות בכל המוח וליבה שלנו, גם פרטי וגם כללי, שאין עוד מלבדו וטוב ומטיף. בכל הכלים שלנו, בכל הדרגות האביות, בסולם המדרגות שמתגלים בנו. כן. נמשיך בפסקה השנייה, ומהו השלמות? ומהו הוא השלמות שהתלמיד צריך ללכת? הוא שהאדם צריך לצייר לעצמו, כאילו כבר זכה לאמונה שלמה בהשם. וכבר יש לו הרגשה באיבריו, שהבורא מנהיג את כל העולם בבחינת טוב ומיטיב. כלומר, שכל העולם מקבלים ממנו יתברך
רק טובות. ואף על פי כשהוא מסתכל על עצמו, הוא רואה שהוא בעירום וחסר כל. כשהוא רואה את העולם, הוא רואה שהעולם הוא לא כך. מלא איסורים, מלא בעיות, אין, כולם סובלים, ושכל הדברים האלו הם באמת, באמת, מתראים לאדם לפי הכלים שלו. כי יש לידו אנשים שדווקא מגלים שהעולם הוא כולו נמצא בהשגחת טוב ומטיף. והוא מגלה את התמונה האחרת, והכל תלוי מתיקון הכלים. עד כמה שהדברים האלה הם נראים לא מציאותיים, אבל ככה זה. כי שום דבר לא משתנה. אנחנו, כמו שהיינו גם עכשיו, ויהיה, אם אנחנו בכלל יכולים לדבר בעניין הזמן, כן? זה עניין של תיקונים שלנו. שכל זה קורה רק כלפי האדם, כל המציאות. אלא כלפי האמת, יש רק העניין אחד, העניין אינסוף. לכן, אדם חייב להאמין שיש שני צורות למציאות. צורה אמיתית וצורה שקרית שמתראה בו. וכמו כן, כשהוא מסתכל על העולם, הוא רואה שכל העולם סובל ייסורים, וכל אחד לפי הדרגה שלו. על זה הוא צריך להגיד, כמו שכתוב, עיניים להם ולא יראו. שלהם פירושו שכל זמן שהאדם נמצא ברשות הרבים, הנקרא להם, ולא יראו האמת. ומהו רשות הרבים? כלומר, שכל זמן שיש לאדם בית רצונות, הגם שהוא מאמין שכל העולם שייך להבורא, אבל לאדם גם כן שייך משהו, שבאמת האדם צריך לבטל רשותו מפני רשותו של הקדוש ברוך הוא, ולומר שהאדם בשביל עצמו אינו רוצה לחיות, וכל מה שהוא רוצה להתקיים, הכל הוא בכדי לעשות נחת רוח להבורא. נמצא שעל ידי זה הוא מבטל את רשות עצמו מכל וכל. ואז האדם נמצא ברשות היחיד, שהוא ברשותו של הקדוש ברוך הוא. ורק אז הוא יכול לראות את האמת, איך שהבורא מנהיג את העולם במידת טוב ומיטיב. אבל כל זמן שהאדם נמצא ברשות הרבים, היינו שיש לו עדיין בית רצונות, הן בבחינת מוחה והן בבחינת ליבה, אין בכוחו לראות האמת, אלא שהוא צריך ללכת למעלה מהדעת ולומר עיניים להם, אבל לא יראו את האמת. ובאמור יוצא, שבזמן שהאדם מסתכל על עצמו ורוצה לדעת אם הוא נמצא עכשיו בזמן ירידה או בזמן עלייה, גם זה הוא לא יכול לדעת. כלומר, הוא חושב שנמצא במצב ירידה. גם זה לא נכון. כי יכול להיות שאתה הוא נמצא במצב העלייה, היינו שרואה את מצבו האמיתי. איך שהוא רחוק מעבודת הקודש, ונמצא שיתקרב עכשיו לאמת. ויכול להיות להפך, שהוא מרגיש עכשיו שהוא במצב התרוממות, ובאמת הוא נמצא עכשיו בשליטת המקבל לעצמו, הנקרא ירידה. ורק מי שכבר נמצא ברשות היחיד, הוא יכול להבחין ולדעת את האמת, ולכן האדם צריך לסמוך על דעת רבו, ולהאמין מה שרבו אומר לו, כלומר שהוא צריך ללכת כפי שרבו ציווה לו לעשות. ואף על פי שהוא רואה הרבה סברות, ורואה הרבה תורות
שאינם עולים בקנה אחד עם דעת רבו, מכל מקום הוא צריך לסמוך על דעת רבו ולומר מה שהוא מבין ומה שהוא רואה בספרים אחרים שאינם מתאימים לדעת רבו, הוא צריך לומר שכל זמן שהוא נמצא ברשות הרבים, אין הוא יכול להבין את האמת, ולא יכול לראות מה שכתוב בספרים אחרים, את האמת, מה שהם אומרים. כידוע, שבזמן שהאדם עדיין לא זכה, תורתו נעשה לו סם המוות. ומדוע נקרא לא זכה, תורתו נעשית לו סם המוות? זהו מטעם כי כל התורות, מה שהוא לומד או שומע, לא יביאו לו שום תועלת שיוכל לזכות לבחינת חיים, שהיא בחינת דבקות בחיי החיים, אלא ממש להפך. כלומר, שכל פעם הוא נעשה יותר מרוחק מדבקות, היות שכל מה שהוא עושה הוא רק לצורכי הגוף, הנקרא מקבל לעצמו, שזהו בחינת פירודה. היינו, שעל ידי מעשיו הוא נעשה יותר נפרד מחיי החיים. ממילא נקרא זה סם המוות, היות שזה מביא לו מיטה ולא חיים. כלומר, היות שכל פעם הוא נעשה יותר מרוחק מבחינת השפעה, הנקרא השתוות הצורה להבורא, מבחינת מהו רחום אף אתה רחום, עוד צריכים לדעת כי בזמן שהאדם עוסק בימין, הזמן מוכשר אז להמשיך שפע עליון, מטעם שברוך מתדבק בברוך. כלומר, היות שהאדם הוא במצב השלמות הנקרא ברוך, מבחינה זו יש לו עכשיו השתוות הצורה. היות סימן לשלמות הוא אם האדם הוא בשמחה, אחרת אין שלמות. וזהו כמו שאמרו חז"ל, אין השכינה שורה אלא מתוך שמחה של מצווה. וזה הכל ניתן לחברה, לסביבה. שאם אדם מרגיש השפעת הסביבה, שכולם מוכנים ללכת למעלה מהדעת, למעלה מחסרונות הפרטיים וכל מה שמתגבר בהם מצד השמאל, ורוצים להידבק בימין ומחזיקים את עצמם כך, שצריכים לחזק בכוח הערבות זה את זה בימין, אז יש לו כוח ללכת קדימה, אחרת לא. זה ככלי חייב להיות מתאים לאותה המשימה שהם מבצעים, ולכן אחד לא יכול להיות דבוק בימין, רק אם מקבל תמיכה, והשפעת הסביבה כאן היא מכרעת. לכן החלטת הסביבה שהם הולכים בימין ומחזיקים זה את זה, אפילו שכל אחד מרגיש בתוכו כל מיני הבחנות שליליות, זה העבודה, שזאת ההליכה שהיא נקראת אמונה למעלה מהדעת, ובצורה כזאת ללכת. אחרת ודאי שכל אחד נמצא בדיכאון, וכל אחד הוא בפני עצמו סך הכל כלי שבור. אך ורק כשהם ביחד מחליטים להחזיק את עצמם בימין, כדי לתמוך זה בזה, כדי לעזור ולא לתת ליפול לחבר, לשחק ממש בזה, אז יש לכולם כוח, וגם כן כנגד זה מגיע עזרה מלמעלה, והעירה הזאת היא כבר גם מחברת אותם וגם מביאה אותם למדרגה שהם מתחילים לראות את האמת בפועל, ולא רק במאמצים שלהם. והפירוש הוא כי הסיבה שהיא גורמת לו השמחה הוא המצווה.
כלומר, זה שהרב ציווה לו ללכת בקו ימין, זאת אומרת שהוא מקיים מצוות הרב, מה שקבעו לו זמן מיוחד ללכת בימין, וזמן מיוחד ללכת בשמאל. והיות השמאל הוא בסתירה להימין, כי שמאל נקרא בזמן שעושה חשבון לעצמו. הוא מתחיל להסתכל מה שכבר רכש בעבודת השם, והוא רואה שהוא בעירום וחוסר כל. איך הוא יכול להיות בשלמות? מכל מקום, מטעם מצוות הרב, הוא הולך למעלה מהדעת. נמצא שכל השלמות שלו נבנה על למעלה מהדעת, וזהו נקרא אמונה. וזה סוד, בכל מקום אשר אזכיר את שמי, אבוא אליך וברכתיך. בכל מקום, כלומר, אף על פי שעדיין אינו ראוי לברכה. מכל מקום, ונתתי את ברכתי. מסיבת שאתה נותן מקום, שפירושו מקום השמחה, שבתוכה אפשר לשרות שום אור עליון, שם אור עליון. שאלות בבקשה. כן, אמנון. רציתי לשאול, מתי אדם, ואם בכלל, יכול להרגיש שהוא דבק בבורא? נגיד, אם אני מסתכל על עצמי, אני מאמין שאין עוד מלבדו, אני מוכן להתבטל בפני, ועושה את זה בפני הרב שלי, איך אני מרגיש שאני דבק בבורא? בכלל, מה זה להיות דבק בבורא? להיות דבוק ברב, זה נקרא להיות דבוק בעצות שהוא נותן. כי מי זה רב? זה מישהו שעבר איזשהו דרך לפניך, גם קיבל תורה ממישהו שהיה לפניו, ומיועד ממה שנראה לעין למסור את התורה הזאת לאחרים. ואז הוא מוסר לך. כשמוסר לך, אתה צריך לעשות חשבון. אתה מקבל את התורה הזאת או לא? אם כן, הוא נקרא רב. אם לא, הוא נקרא סתם, לא יודע, נגיד, במדע יש עניין שכמה שתלמיד לומד מהמורה, הוא צריך כל הזמן להיות בביקורת עליו. כי אולי המורה לא גילה את הכל, כי המדע לפנינו זה משהו שאנחנו לא יודעים, שאנחנו חוקרים בשכל, חוקרים ברגש, חוקרים מתוך כלים, יכול להיות כלים חדשים, שכל חדש, רגש חדש, ואז אנחנו מדור לדור, אנחנו רואים שהתלמידים הם עולים על המורים שלהם וכך מתקדמים בכל מדע, בכל דבר, בכל שטח, כן? בתרבות, בחינוך, בכל המדעים, במדעי טבע וכן הלאה. ששם הביקורת היא בונה. והמורה הנכון הוא מעורר ביקורת. המורה החיצון הוא מעורר ביקורת על עצמו. האם הוא צודק או לא צודק. הוא חייב את זה לעשות, אם הוא רוצה לגדל תלמידים שכל אחד מהם יגדל עוד יותר גדול ממנו. גם אצלנו, המורה הרוחני, הוא רוצה שהתלמידים יהיו יותר גדולים ממנו. אחרת זה לא מורה, זה כמו עם הילדים שלו, כל אדם. הוא רוצה שילדים יגדלו יותר, שיהיו עוד יותר מוצלחים ממנו. הוא מתגאה להגיד שהבן שלו נעשה גדול, אמנם שהוא פשוט בעצמו, כן? ככה זה. כתוב שאין אדם מקנה בבנו ובתלמידו. אז, אבל כאן ישנו תנאי שהתלמיד יכול להשיג מדרגה יותר גדולה ולהתקדם, רק בתנאי שהוא דבוק במורה ומקבל ממנו ב-100% כל מה שהמורה מעביר לו. ללא שום ספק.
כי המורה נמצא במדרגה עליונה, ותלמיד תמיד ידבוק בה למדרגה עליונה הזאת, הוא אף פעם לא עובר את המורה, כי שניהם עולים יחד. זה כבר כך בכל המערכת עצמה, כך נקבע. ולכן עד כמה שתמיד תלמיד גודל, המורה בעיניו, זה טוב לבדיקה, המורה בעיניו חייב להיות עוד יותר גדול. הוא מתחיל לראות, לגלות מה באמת יש במורה. לכן כאן זה לא כמו שבעולם שלנו, שמורה נעצר, נפטר נגיד אפילו, והתלמיד הולך הלאה. אלה מפני שזה מערכת נצחית, וכך זה בהשתלשלות המדרגות מגיע מורה ואחר כך תלמיד, אז כך הם גם כן עולים יחד, שהתחתונים גם כן הם מסיימים, מסיים לעליונים לעבוד ולעלות עוד יותר, כי זה לא עניין הנצחי, זה לא חשוב הוא נפטר או שהוא חי בעולם הזה, זה לא עניין. לכן עניין כאן רב ותלמיד הוא אחר, זאת אומרת ביטול תלמיד לרבו. ובסולם המדרגות הביטול הזה נעשה למרות שכאילו תלמיד מקבל איזשהו הוכחות שבאמת זה כך ומסתדר לו יותר ויותר שתורת רבו היא אמת, הקושי הוא גם כן בהתאם לזה. ולכן ישנה עבודה גדולה, עבודה גדולה. להיות נאמן לתורת רבו, אחרת זה אחרת הוא לומד חוכמה ולא תורה. כי תורה זה כבר מדובר על קשר ביניהם, שהתלמיד מקבל מאור המחזיר למותיו דרך רבו. ואני זוכר שהתחלתי ללמוד, לקחתי פעם משה אשלק, זה אח הקטן של הרבש, בן הקטן של בעל סולם, אליי לרחובות לעשות לו שם תיקון בשיניים. ממש הייתי חודש, חודשיים בלימוד. נו, אז אם הוא נושא אליי ואני עושה לו כל השירות, אז אני שואל בדרך כל מיני דברים והוא עונה לי. אז מה אני שואל? אני לא שואל רק על העניין הזה, ודאי, מה עוד בוער לי? אז אני שואל אותו, איך סוף סוף מגלים, משיגים, מתקדמים? הוא אמר לי, ואני לא הבנתי אז מה הוא אומר. הוא אומר, שום דבר לא יעזור לך, רק להידבק ברב. הוא, למרות שהוא אח, היה לרבש, הוא היה ממש נאמן לו ב-100%. ממש. זה כל כך הייתה דבקות כמו תינוק קטן באבא הגדול. ממש כך היה. אמנם ששניהם אחים. ואז אני שמעתי, אבל לא הבנתי אז מה להיות דבוק לרב, לבקש לרב, להיות דבוק אליו. ככה וככה אמר. ואני לא הבנתי, אבל באמת הוא היה צודק, הוא נפטר שנתיים אולי לפני רבש, שנה וחצי, מסרטן ריאות, היה סרטן ריאות. זהו, אז מה אני רוצה להגיד, שאין ברירה, בגלל שהכל מקבלים על ידי מאור המחזיר למוטף, אתה צריך קודם כל לחשוב, האם מגיע אליך הצינור הזה. וצינור אתה בונה. העליון מוכן תמיד. זה מה שאנחנו למדנו אתמול לא בתלמוד עשר ספירות, בזוהר. כן? אחאב דה עליון שיורד לתחתון, רקיעים האלו, כן? שהם עליית תפילה, עניית התפילה. זה העניין. כן. כן, אורן. שם המאמר אמונת רבו, מהו השיעור? השיעור הוא אין שיעור, זה כן, אתה יודע, דבקות השלימה, שאז
הרבו יכול לעלות, או הקוקה בוא תיכנס, תיכנס. זה בדיוק השאלתי אתמול גם כן. זה שבמידה הזאת הוא יכול לעלות את התלמיד. כן. אז האם אתה יכול להסביר את ההבדל בין תלמיד שיש לו אמונת רבו לבין תלמיד שאין לו אמונת רבו, שנבין מה זה אמונת רבו? עד שאין לו אמונת רבו הוא לומד חוכמה. ברגע שיש לו אמונת רבו הוא לומד תורה. הוא מקבל כבר העירה, ומתוכה שהיא מתפשטת בו, מתקנת את הכלים שלו, הם נעשים קשורים לכלים של רבו, של מדרגה יותר עליונה, זה שתי מדרגות, כן? אז הוא מתחיל ללמוד מהמעשה, מה שקורה, מה שעובר עליו, מתחיל ללמוד את התורה. תורה זה המאור שמתקן את הכלים וממלא את הכלים. כל התהליך הזה הוא נקרא תורה. כן. זה אני מניח שזה כבר התוצאה, אם יש לתלמיד אמונה ברבו או אין לו אמונה ברבו. אם כן. יש לו אמונה אז קורה כל התהליך שתיארת. כן. אבל רק תדייק, מה זה אמונה? מה זה אמונה ברבו? מה זה תלמיד שיש בו אמונת רבו? כוח הדביקות למעלה מההפרעות פנימיות בדרך כלל של התלמיד. איפה יש לנו את זה? אז נראה לו רב קטן שנופל או משהו, תמיד של גלה גלים מגלים רבו עמו. כן. מה זה אומר? שהכל תלוי בתלמיד, כמו שאנחנו מדברים כאן על הכרת המציאות הנכונה, האמיתית, שזה טוב אמיתי, פיינון מלבדו, הכל, כבודו מלא עולם, האור העליון ממלא את הכל, נמצא במנוחה מוחלטת, ואנחנו כל הזמן, לפי ההפרעות שלנו, רואים או פחות או יותר, או בכלל ציורים במקום האור הפשוט. ואז כל העבודה שלנו זה לגלות את תיקונים שעל ידם אנחנו מתקרבים לאור נרנחי, ואחר כך נרנחי זה הופך להיות כנראה לאור אחד פשוט ממלא כל המציאות. כן, מה הוא אומר? דע שלפני שנבראו הנבראים נצלים, זאת אומרת שהאור, שהרצון לקבל התחיל להתגלות, היה האור העליון ממלא כל המציאות. לדבר הזה אנחנו צריכים להגיע על ידי התיקונים, זאת אומרת לעלות מעל כל ההסתרות. כן. אז אמונת רבו זה כוח להיות דבוק ברב מעל ההפרעות הפנימיות? כן. מה התהליך? מה העבודה? לבקש מלמעלה, אדם לא יכול את זה לעשות, אבל צריכה להיות כאן נכונות מחברה, ולכן רבש כותב שצריכים לדבר על גדלות רבו בחברה, ואז לפי הכרת הגדלות הרבו, שאין לו הכרה לתלמיד, אחרת זה לא אמונה, זה, כן? אין. אלה, הוא מקבל את תמיכה לזה מהסביבה, אז הוא יכול ללכת ולקיים מה שרבו מייעץ לעשות. זה נקרא דביקות. דביקות זה נקרא לפי המעשה, עד כמה שהוא מסוגל לשמוע, עד כמה שקודם כל נפתח לו האוזן לשמוע גם כן. כי אם הוא לומד חוכמה, הוא שומע מעט מאוד. מעט מאוד. ואם דבוק כבר בכוח אמונה, שקיבל את הכוח הזה מהחברה, שביטל את עצמו כלפי החברה, הוא צריך כאן להוריד את הגאווה שלו, את האף שלו, הרבה דברים. הוא צריך, תראה, זה בעיה. זו בעיה לאדם. יכול להיות שהוא מחשיב אנשים אחרים בעולם שהם יותר גדולים, חשובים וחכמים מרבו. יש לנו כאלה דוגמאות. אז לפי זה כבר לא יכול להיות דבוק, לא יכול כבר לעלות בסולם המדרגות. או שאם כן, שילך ויחפש מישהו אחר. אני הייתי מייעץ. אם אדם מרגיש שהוא לא יכול להיות דבוק לרב הזה, אז רצוי שיחפש מישהו אחר. אחרת תישאר סך הכל בבחינת הלומד חוכמה.
ולא אמונה ולא תורה. זה מאוד חשוב. אם הוא יושב באיזה אוניברסיטה או באיזה מקום ומחשיב פרופסורים שלו יותר מהרב, אז הוא לומד חוכמה, גם מהרב לומד חוכמה וגם מהם לומד חוכמה ונשאר חכם. ותורה אף פעם לא ילמד. כן. בוקר טוב רב, חברים יקרים וכלי עולמי, אנחנו שמחים שאתה פה איתנו הרב, ורציתי לשאול רק שאלה אחת. ברגע שאדם מגיע לאמונת רבו, כן, האם זה מבטל את זכות הבחירה שלו? הוא מבטר עליה לגמרי, חלוטין? לא, זאת הבחירה שלו. זאת בדיוק הבחירה שלו. אז הוא השיג את דרגת האמונה. אז מה קורה עם אותה זכות בחירה שיש לו אפשרות? לא, אז כל פעם מעלים בו רצון יותר גדול, שוב יש לו ספקות, שוב יש לו נתק מהסביבה, נתק מרבו, ושוב צריך לעלות, להכניע את עצמו כלפי הסביבה, שהסביבה השפיעה עליו, שצריכים להידבק לרבו, ואז הוא נדבק למה שהרב מייעץ, ועל ידי זה משיג שוב חיבור, ואז מקבל מאור המחזיר למוטב, וזה מעלה אותו הלאה. כל פעם, זה גלגל. בכל רצון ורצון שמתעורר בו. כן, ודאי. כי זה אדם חדש. תודה רבה. כן, בן זה. נושא המאמר היה, לפי מה ששמעתי מההסבר, הוא שינוי תפיסת המציאות ולראות שהכל הוא אין עוד מלבדו וטוב ומטיב. לפי מה ששמעתי, לפי ההסבר. אבל על ידי מה תופסים את המציאות השלמה? על ידי זה שדבוקים בעליון, ובעליון אפשר להיות דבוק רק על ידי הסביבה שמכינה לך את המצב הזה, מאפשרת לך, ואז על ידי זה שאתה דבוק לעליון, אז אתה מקבל ממנו את התיקון, ואז נפתח לך יותר ויותר המציאות האמיתית, שכולו הוא כלי אחד ואור אחד. אז לראות את הכל אין עוד מלבדו וטוב ומטיב, למה זה נקרא אמונת רבו? אבל זה כאילו משהו כללי. אמונת רבו זה אותו, נגיד, שזה האמצעי שעל ידו אתה משיג מציאות האמיתית. אמנם שגם האמצעי הזה הופך להיות למטרה, כי אתה בסך הכל לא משיג את רבו. רבו זה איזה מין הצגה כלפיך דרגת הבורא. מי זה רב? אתה לא משיג אותו. זה מדרגה יותר עליונה שהבורא נסתר בה. שאתה לא יכול לחשיב את הבורא יותר מרבו. יותר מרב. לא יכול. כי אתה לא משיג אותו בכלל. מה שהוא מציג לפניך, הוא מציג את רבו. עם כל הדברים שהם נראים לך כך וכך ושם, לא חשוב. כך הבורא מציג לך את עצמו. אתה לא יכול לתאר יותר מזה. למעשה, אם אתה רוצה להיות בקשר עם הבורא, זאת הצורה, התמונה שנמצאת לפניך. אתה מסוגל כך את זה, לא מסוגל, לא. וכדי להגיע לזה, יש לך מה שהרב עושה, מארגן את הסביבה, מארגן את הלימוד, הפצה, כל מיני אמצעים. זהו. כן. מבחינת המושג אמונת רבו, זה נקרא לראות את להגיע לאין עוד מלבדו אותו ומטיב, זה ההגדרה? זה אמצעי, להגיע למציאות האמיתית. וללכת לפי עצות הרב, המשמעות שלהם, לראות את הכל כטוב ומטיב ואין עוד מלבדו? ללכת לעצות הרב זה להידבק בימין עם השמאל שמתגלה בתלמיד. העבודה פה היא מול המציאות? איזה מציאות? מציאות האמיתית שלך, שאתה רואה אותה מקולקלת, להידבק מתוך המציאות הזאת בימין, שזה הבורא שטוב ומטיב, מציג לך כך, ואתה צריך להשתדל להידבק לרב, לקבוצה,
שהם נמצאים כביכול בדרגת אין סוף. עכשיו שאני רואה שכל העולם בסבל, איסורים ומלחמות, זה הכלים המקולקלים שלך, זה הקו שמאל שלך. עכשיו, אם ללכת לפי עצות הרע, עכשיו, אז מה, איך זה עכשיו אני מקשר? עצות הרע שאני שומע כל יום, ולראות פתאום את כל המציאות חיובית, פתאום נראית לי גילוי הבורא? מה העצה פה בעצם? העצה לשמוע במה שרב אומר, ולהשתדל לשמוע במה שהוא אומר, בשמיעה כמה שיותר נקייה. ואז אני רואה שכל המציאות שלי הפרטית היא חיובית, היא בגילוי הבורא. כן, ואז תראה כך. אז אפשר לדבר אחרת. כן, הקוקה. מה זה נקרא לבקש דבקות מהרב? לדרוש, לא לבוא ולדרוש, כן, אלה שיהיו לך כלים לזה, שתרצה את זה. דביקות זה נקרא לבקש, למרות כל ההפרעות, לראות מצבו כגם כן אין עוד מלבדו טוב ומטיב. כי הכל זה הצגת הבורא כלפי בני אדם. לראות מצבו של מי? של רב. עם מי יש לך עסק עם הפרצוף יותר עליון? תכלס, תגיד לי. מה נתנו לך? נתנו לך אותי. אז אין לך ברירה. אתה חייב, למרות כל מה שאתה רואה ומגלה בצורה שלילית בי וסביבה והכל והכל והכל, אתה חייב לגלות את זה, כי אין עוד מלבדו טוב ומטיב. אז תתחיל עם הסביבה, עם החברים, איתי, תתחיל את התרגיל הזה. נמשיך אותו בסדנה. בבקשה.